מי אתה? אני יאיר. מה התפקיד שלך? הוגה הרעיון. מי אתה? אורית איפני, זה סיימון. ומה התפקיד שלך? התפקיד שלי הוא... יאיר, מה התפקיד שלי? מי אתה? אני אדם בוכי. מה התפקיד שלך? אני המוח. אחרי כל חשובי. אתה? אני רועי. ומה התפקיד שלך? נראה לי אני זה שהפריע לבניי. אז מה הרעיון שלכם בעצם? המטרה שלנו היא לחשב את שטח כלי המשכן וכמה אנשים נכנסים בתוכו. מהי כמות האנשים שיכולים להיכנס במשכן? שטח, ארון הברית. עשו ארון, יוצא שיטים, 200.5 אורכו ו4.5 רוחבו. 200.5 אורכו, 1.25 אורך. 4.5 רוחבו, 0.75 רוחב. עושים אורך כפול רוחב, 0.75 כפול 1.25, וזה ששטח הארון 0.9375. שטח שלך. להסיט השולחן, יוצא שיטים, 200 אורכו ו4 רוחבו. 200 אורכו, 1 מטר אורך. 4 רוחבו, חצי מטר רוחב. עושים אורך כפול רוחב, 1 כפול 0.5, יוצא ששטח השולחן הוא 0.5 מטר. שטח המנורה. מנורת הזהב הייתה בגובה 18 טפחים וברוחב 12 טפחים. עכשיו אנחנו רוצים להמיר מטפחים למטרים. ה-12 כפול 0.08, שזה בעצם שיעור טפח, שווה 0.96 מטר. עכשיו, 0.96 שזה בעצם אורך מקנה לקנה, כפול 0.08 שזה רוחב הקנה, שווה 0.0768 שזה בעצם שטח מקנה לקנה. עכשיו, שאלנו את אחד ואמרנו שאם רוחב המנורה הוא 12 טפחים והגובה 18 טפחים, אז צריך בערך שהמשטח יהיה 0.75 מטר רבוע כדי שהמנורה תעמוד טוב. אז עושים 0.0768 שזה בעצם שטח מקנה לקנה, ועוד 0.75 שזה בעצם מה שצריך שהמנורה תעמוד עליו, שווה 0.8268. סיכום שטח הכלים 0.8268 המנורה, ועוד 0.9375 הארון, ועוד 0.5 השולחן, ויוצא שכל הכלים ביחד שווה 2.2643. שטח המשכן. ועשית את הקרשים למשכן יוצא שיטים עומדים. 10 אמות לאורך הקרש ו1.5 אמה רוחב הקרש האחד. ועשית את הקרשים למשכן 20 קרש לפרט נגמת ימנה. ולהרכתי ימה תעשה 6 קרשים. אני יודע שכל רוחב של קרש זה 1.5. יש לי 20 קרשים, אז אני עושה 20 כפול 1.5, יוצא לי 30. אמה זה 0.50, אז אני עושה חלקי 2. יוצא לי 15 מטר. האורך של המשכן 15 מטר. נעשה אותו דבר ברוחב. 6 קרשים כפול 1.5, הרוחב של הקרש יוצא לי 9. חלקי 2, 4.5. עכשיו אני רוצה לדעת את השטח, אז אני עושה אורך כפול רוחב. יוצא לי 15 כפול 4.5, 67.5. מהי כמות השטח שאדם תופס? בממוצע, אדם תופס חצי מטר על חצי מטר. אם כך יוצא שאדם תופס 0.25 מטר מרובע. ולסיום, 67.5 שזה בעצם שטח המשכן, פחות 2.2574 שזה בעצם שטח הכולל של כל הכלים, שווה 65 בקירוב. עכשיו, 65 חלקי 0.25 שזה בעצם כמות השטח שאדם תופס, שווה 258. מה שאומר, בסופו של דבר, איזשהו ארוך ומעמיק, הגענו למצב שכמות האנשים הכנסים במשכן היא 258. מהי כמות השטח של... רצית שולחן, מצא שיטים, 200 אורכו ו4.5... לא רק... שטח, ארון הדוק. עשו ארון. אז מה הרעיון שלכם בעצם? המטרה שלנו היא לגלות את זה. שטח המנורה. מנורת הזהב הייתה... שטח המנורה. מנורת הזהב הייתה בגובה 18 טפחים וברוחב 12 טפחים. סיכום שטח הכלים 0. לא... מהי כמות השטח שאדם תופס?